דברים הללו. עכשיו איתנו חבר הכנסת זוהר בהלול. אהלן זוהר, ערב טוב. אהלן חברים, מה שלומכם? אנחנו בסדר. תגיד, הפתיעו אותך הדברים האלה של גיא? נפגעת מהם? אני כן נפגעתי וכן הופתעתי, מכיוון שכפי שאתה ציינת מאיר, עד לפני תקופה קצרה הוא אימן בסכנין. האיש אמור להיות אדם מאוד ערכי. הוא צריך להבין גם את גודל התפקיד שהוא האיש היא בנבחרת, זוהר. מה זה סכנין? היא בנבחרת לאומית. כן, אימן את הנבחרת הצעירה, ואמור להיות דמות מופתית, לפחות מבחינת הערכים. אני מודע לעובדה שבכל אדם יש אולי דעות לכאן ולכאן, יש דעות שאנחנו מכנים אותם אולי שד קטנטן שיוצא לפעמים מן הבקבוק, אבל אפשר לנהל את השיח הזה בתוך הבתים, בתוך הסלונים. אבל לא יכול להיות שהוא יבליח עם האמירות הגזעניות האלה ברעיון רדיופוני ויגן על אחת מהתנועות הקשות ביותר והמסוכנות ביותר בשדה הכדורגל, לפמיליה שהוא גוף מאוד גזען, שהייתה תביעה אחת או יותר אפילו להוציא את הפלג הזה מן החוק ולהוציא אותו מן החוק, ובא גיא לוי ומגן אפילו על הגוף הזה, על התנועה, על הפלג הזה. נדמה לי שהוא עבר את כל הקווים, הוא מפקיע מעצמו כל זכות ערכית להמשיך ולנהל מקצועית קבוצת כדורגל. רק להבין שבקבוצות הכדורגל של בית"ר ירושלים יש ילדים ויש נערים ויש בני נוער שסופגים את הדברים האלה, מטמיעים אותם, ויש סכנה שהם יובילו את הדרך הגזענית כאילו שמדובר במשהו... זוהר, אתה פונה עכשיו כחבר כנסת, אוקיי? אתם באים על גיא לוי, שוב, זה דו פרצופיות שאין כדוגמתה. כי אם חברי הכנסת הערבים, אוקיי, לא הוקיעו את דבריו של ראש הממשלה על מה שאמר, מה אתה בא מאמן כדורגל? גם מאמן נבחרת. אתה מבין? אתם ואתם, לא עשיתם כלום. מי לא הוקיע? שרפת את הכנסת? מה עשיתם? מה עשיתם? דיברתם, קשקשתם? מה עשיתם? אני עדיין לא הייתי... אתה עכשיו, זה נאמר עכשיו, אתה חבר בכנסת ה-20. מה עשיתם? כל חברי הכנסת הערבים והלא יהודים על מה שאמר ראש הממשלה. ועכשיו אתה מתחיל להסביר לי על הילדים, יש גם ילדים במדינה, לא רק בית"ר ירושלים. אם ראש הממשלה שלך הוא חלאה, אל תבוא על מאמן כדורגל ותגיד לי שהוא, המאמן כדורגל הזה חולה בראש. זו דעתי. בכל אופן אני עדיין עושה הפרדה והבחנה בין הזירה הפוליטית לזירה הספורטיבית. רק שנייה, בזירה הספורטיבית מדובר בחינוך, מדובר בעניין ציבורי, מדובר בתפקיד מאוד ערכי. הפוליטיקה, עם כל הכבוד שאני מצטרף אליה, היא עדיין נתפסת בעיני הציבור כפוליטיקה זולה, שהכל בה אפשרי. אני לא הייתי... קישקשקריה איסטרבה לגינה, אתם לא עושים כלום. אני לא פותר את ראש הממשלה מאמירתו, אבל לפחות ראש הממשלה התייצב מול לפחות קבוצה מסוימת מקרב הערבים והתנצל. אמנם התנצלות... והאמנתם לו, אז מה, זה לא גזען? אתה יודע מה, זה לא הדיון. זה הדיון מאיר. לא, על האמירה של גיא לוי. לא, אני לא מסיט את זה למקומות אחרים. אני רוצה להתייחס לעניין הזה של גיא לוי. מה היום, אחרי האמירות האלה של גיא לוי, היית מצפה ממנו, זוהר? אני פניתי ליושב ראש ההתאחדות לכדורגל במברק היום בצהריים, עופר עיני, וביקשתי ממנו כאיש ערכי, כאיש שהוביל איגוד מקצועי מספר אחת בישראל, כאיש שהוביל את העובדים, הערבים והיהודים. שמענו שהוא פרסם קודם הודעה די מפורטת וגם שלח מכתב אישי לגיא לוי. אני מצפה ממנו לתבוע מגיא לוי להתנצל ומיד. אני חושב שגם לא צריך לתבוע, אלא שההתנצלות הזאת צריכה לבוא ממעמקי ליבו של גיא לוי, כדי שלפחות נאמין באמינות או בהימנות של הדברים שלו, שאם לא כן, נדמה לי שצריך לתבוע את פיטוריו. הוא מפקיע מעצמו כל זכות מוסרית להמשיך ולנהל מקצועית קבוצת כדורגל, גם אם הקבוצה הזו במדיניות שלה היא גזענית. זוהר, אולי היית צריך לשלוח את המברק הזה, מי שמוסמך לפטר את גיא לוי זה המעסיק שלו, אלי טביב, היית צריך למען את המברק הזה אליו. אבל ההתאחדות לכדורגל היא הגוף הסטטוטורי אבל הם לא יכולים לפטר את גיא לוי. אני אומר לך, אם וופא תדע את הפרטים האלה, או פיפא, אינני יודע בדיוק מי הגוף האולטימטיבי בעניין הזה, אז נדמה לי שהוא אז יזדעק עופר עיני כדי לתבוע את פיטוריו, מכיוון שלא יכול להיות שבכדורגל המודרני, שיש בו פסיפס רב אתני בכל העולם, שחורים לצד לבנים, אנחנו נקבל בישראל מידע כזו של סלחנות. לא צריך... זוהר, האם אתה מצפה שגיא לוי יתנצל עכשיו?
אם הוא מתנצל וההתנצלות תתקבל באופן מהימן, כמו שאמרתי, אז אני שייך לבית הלל, לא לבית שמאי. אני באופן אישי מקבל את ההתנצלות במקרה כזה, כדי שנצא לדרך חדשה. שאם לא כן, אני חושב שצריך לפטר אותו. חבר הכנסת זוהיר בהלול, תודה, להתראות. ביי ביי. משה בוקר, הארץ, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. האם גיא לוי מתכוון להתנצל?